חזר לשארגורות, ושם היינו צריכים לזכור דירה על חשבוננו, שלא היה כסף. כי אחרת, בתוך הגטו, או בעיירה, משום שלא אי אפשר, לא היה איפה לגור, אלא אם כן, אם לא היה לך כסף, גרת ברחוב ולמחרת הובילו אותך בעגלה מת מכפור. איפה גרת כשהוא היה בעבודה כפייה? בשארגורות, אמא מכרה מה שהיה לה וכולי, כמה דברים, תכשיטים וכולי. וככה התקיימנו. אז הוא חזר משארגורות, ו... פתאום, איך שהוא הולך ברחוב, המשטרה, אני לא יודעת אם זה משטרה, יהודית, שוב פעם תופסים אותו, ורוצים עוד הפעם לשלוח אותו חזרה. שוב פעם המכסה שהם צריכים לספר. אז אמא שלי התחילה לעשות מהומות, ואבא ברח, וירו אחריו, והוא ברח בתוך הביצות, מחוץ לעיירה. והם רטפו אחריו לתוך צמחייה וכולי, ולא תפסו אותו. ואז ההורים החליטו, די, לא יכולים להישאר פה בעיירה הזאת, בשארגורות. ואז ברחנו שוב פעם להסתתר. בינתיים אבא ואמא חלו, והדודה חלו בטיפוס. ושוב פעם נאלצו להישאר בשארגורות, כי עשו שם איזשהו מבנה כביכול מאולתר לבית חולים. שם שכבו מתים ככה, מתים וחיים ועם הטיפוס, וגזרו לכולם את השיער. אני זוכר, זו הייתה השפלה נוראית בשבילי. כשגזרו לי את השיער, זה היה דבר נורא, זה היה אסון הכי גדול שקרה. ואני לא חליתי בטיפוס. כולם היו שם חולים בטיפוס, אני לא חליתי בטיפוס. אבל מה עושים עם ילדה? אבא היה בלי הכרה, ואמא הייתה חולה גם כן, ודודה, וכבר סבא וסבתא לא היו. ואני מסתובבת שם בין המתים והחיים. אני זוכרת את זה. באיזשהו שלב אמא החלימה, הרגישה קצת יותר טוב, וגם הדודה. ואבא היה עדיין בלי הכרה. ואני לא זוכרת מאיפה, ואז התחילו מרומניה, התחילו לקבל, לשלוח עזרה קצת. אבל זה היה מגפת טיפוס שבעיירה, מאות אנשים מתו מהיהודים מהטיפוס. כי לא היה, בגלל התנאים הסניטריים ובגלל כל זה. ואז אבא... אמא השיגה איזושהי תרופה, אני חושבת, אפילו פנצילין, אני לא יודעת מאיפה, והזריקו לאבא, והוא יצא מהתרדמת, מהקומה. ולאט לאט הוא התחיל להתאושש, ואז אפילו עוד לפני שהוא התחיל להתאושש, החלטנו לברוח מהעיירה. ושוב פעם הגענו לאיזה בקתה עם אישה זקנה, אני זוכרת, היה לה, במקום חלונות, היה לו סמרטוטים בתוך החלון. היא הייתה גם ענייה, לא היה לה כלום. אבל הלינה אותנו. עכשיו, מה עושים? אין אוכל. אז שוב פעם, היו לאמא עגילים ואיזה טבעת, היא הלכה לאיזה כפרי שם, כשהיה לו תחנת קמח, נתנה לו את התכשיטים, והוא נתן לה איזה... קצת קמח, קצת לחם, קצת, אני יודעת, כל מיני דברים. ואבא עוד היה חלש, כולם היו אחרי זה. והיה לו איזו אינפקציה מהזרקה שהוא קיבל, היה לו גם כן כזה מוגלה, אינפקציה דלקת נוראית ביד. לא ידעו איך, מה לעשות עם זה. אז הזקנה לקחה בצל קטוש, שמה לו בלילה, בבוקר הוא נפתח, כל המוגלה התחילה לצאת. זה תרופות סבתא, אבל עובדה שהן עוזרות. ואז הוא התחיל קצת להרגיש יותר טוב. ושוב פעם, מה עושים הלאה? בורחים לכפר אחר. כבר לא החלטנו, לא נחזור לשם.
וכך התחילו הנדידות שלנו מכפר לכפר. עד שהגענו יום אחד, למי? לסגן מפקד האזור של המשטרה, אוקראיני. משתף פעולה עם ה... ומסתתרים אצלו בבית, את מתארת לך מה זה? והוא היה בחור, חמץ של בחור. הוא היה בחור בשנות ה-20 המאוחרות, ואני זוכרת אותו, עם המדים ועם כל זה. אבל מה? הוא היה שותה לשקרה. ולילה אחד כל כך השתולל בבית, הוא היה שיפור, הרביץ לאשתו, והיה להם תינוק וצעקות וטרור, שחשבנו שעוד מעט הוא הולך לשחוט אותנו, אז באמצע הלילה, באישון לילה, ברחנו. שוב פעם, בשדות, בכפור, והגענו לאיזה מישהו שהם היו עשירים מאוד, הם נתנו לנו קצת לאכול, אמרו לנו תלכו, לא רוצים אתכם. הלכנו למקום אחר, עוד פחדנו שהם יבשרו אותנו. הלכנו למקום אחר, עד שהגענו למישהי שהייתה יקרה מאוד עשירה. מה זה מאוד עשירה? היה לה בית יפה, היה לה קצת משק חי, והיה לה בן משוגע. זאת אומרת, בן חולה נפש. שאמרו לי תמיד, אל תתקרבי אליו, כי היא שומרת נוחה. והיינו שם כמה תקופה די ארוכה. אני זוכרת ש... כן, בין הזמנים עוד... כל פעם הסתתרנו במקום אחר, והיה קיץ. ולא היה מה לאכול. אז על שפת הנחל, ההורים שלי היו תופסים צפרדעים, ואוכלים צפרדעים. ואני זוכרת שאמרו בבית, רגלי צפרדעים אוכלים, אפשר לאכול, וזה מה שאכלנו. ואחר כך הגענו לעיקרה הזאת. ואבא היה עובד בשדה, ואמא עובדת בשדה, ודודה עובדה, כולם עובדים בשדה, ובערב באים, כי היו חסרים להם ידיים עובדות. כל הגברים הרוסים לקחו, או שהגרמנים ערכו. אז לא נשאר להם מי שיעבוד בשדה, זה הכל קרקע חקלאית, הכל חקלאים. אז עבדו, וזה היה, בזכות זה הם הלינו אותנו ונתנו קצת אוכל. אני הייתי משחקת עם הילדים עד שיום אחד הגיעו גרמנים לכפר והם רואים אותי עם שיער כהה משחקת עם הילדים, שואלים אותי את יהודיה? אמרתי לא. אז שואלים את הילדים יהודיה? אז הם אמרו לא, לא. וילד אחד רצה לדבר אז השתיקו אותו. תראי מה זה. וכך עבר עוד זמן, עד שהתחילו הפרטיזנים להגיע בלילה, פרטיזנים, בבוקר הגרמנים, וככה זה התחיל להיות מצב לא יציב. יום אחד נכנסים מאות חיילים גרמנים נסוגים, מקימים את המטה שלהם בחצר של שאיפה שאנחנו. למה? כי זה היה הבית הכי גדול בכפר, אז הם תמיד לקחו את ה... והם היו בנסיגה, אז הם היו תופסים את כל החיות, הכוונה את כל בעלי החיים, כל הפרות, חזירים, ושוחטים אותם, ומאכילים את החיילים. אז האוקראינית ניגשת לאבא שלי ואומרת לו, תשמע, הם לקחו את הפרה של העגל המסוים שהיא מניקה אותו. עכשיו לא יהיה לה עגל חלב, הוא ימות. תגיד לה, קצין, שלא ייקח את הפרה. אז אבא שלי אומר, תשמעי, אני יהודי. ואת יודעת מה הם יעשו ליהודים, אם אני...
אומרת לו, אם אתה לא תגיד, אני אגיד שאתה יהודי, אז תבחר לך. או שאתה אומר לו שיעזוב את הפרה בגלל העגל, או שאתה, אני מוסרת אותך לגרמנים. אז אבא שלי לא הייתה לי ברירה, הוא ניגש ודובר על גרמנית. הוא אומר לו, תשמע כך וכך. אז הוא אומר לו, לך מפה שאני יורה בך, ויש לך מזל שאני לא יורה בך על המקום. תראי, גם מזל, גם מזל. והם לקחו את הפרה וגם את העגל ואת הכל. כמובן, מתאים להם. וככה זה נמשך, ואנחנו פחדנו נורא משום שהמטה הגרמני בבית איפה שאנחנו מתרסים. וככה זה היה יומיים שלושה, ואחר כך בלילה הגיעו, והם עזבו, ונכנסו פרטיזנים. גם מהפרטיזנים היו ביניהם גם משתפי פעולה עם הגרמנים. היה גם פחד מהפרטיזנים, והיו גם קבוצות של גרמנים, שלושה ארבע חיילים שהיו מחפשים ציידים של יהודים. שהיו מחפשים, זה עכשיו נודע לי, זאת אומרת, זה אני מספרת לך על הקבוצות האלה, כי אני בתור ילדה לא הבנתי את זה. אני זוכרת שתמיד פחדנו, הסתתרנו מישהו זר או משהו, אבל עכשיו הבנתי למה. כי היו קבוצות שהיו ציידים של יהודים. אם יהודים ברחו או משהו מסתתרים, הם צעדו אותם. די איינזץ גלופה קוראים לי, קראו להם. עכשיו, אני זוכרת גם כן איזשהו קטע בין לבין, בין, אני לא יודעת, שאני הולכת בשדה עם אבא שלי, תפסו במכונית, וקצין רומני וגרמני, הוא היה גרמני, הוא היה אוקראיני, המפקד, סגן המפקד, או סגן ראש העירייה, או משהו כזה, ותפסו את אבא שלי, אז היה, עוד גרנו בשרגורוד, ואסור היה לצאת מהגטו. אנשים היו בורחים מהגטו קצת לעבוד בחוץ, להביא פרוסת לחם או משהו, אז אסור היה לעזוב. תמות ברעב, ואף אסור לצאת מהגטו. אז תפסו אותו, והוא הוציא את הרובה ורצה לראות מאבא שלי. אז הקצין הרומני אמר לו, בוא ניקח אותו לז'נדרמריה וניתן לו מכות שילמד. ככה הוא ניצל לקרוא את הז'נדרמריה ואני שהייתי איתו, אני שמעתי את הצעקות, איזה מכות רצח נתנו לו, מכות רצח. איפה היית? אני הייתי איתו, שם חיכיתי לו. מכות נוראיות. והוא יצא מכופף על, כמעט על ארבע. הוא לא מלא דם והוא אמר לו, יש לך מזל עוד, שאני עצרתי אותו, הוא רצה להרוג אותך, יש לך עוד מזל, תגיד תודה. ובאמת סיפרו שכמה ימים לפני זה תפסו שני יהודים והסגן ראש העירייה הזה ירה בהם כמו בסתם, כמו באיזה חיה או משהו כזה, והשאיר אותם בצדי הדרך. אז באמת היה מזל. זה אחד הקטעים שאני זוכרת אותם אישית. את זוכרת איך הרגשת? נורא. קודם כל, אני כל כך פחדתי שחשבתי שאני נניית, לא רואים אותי, אני מתקפלת בתוך עצמי שאני לא רואים אותי בכלל. וכאילו קפאתי. זאת ההרגשה, אני קפאתי, לא יכולתי. להגיב. אני הייתי בכיפאון. זה פשוט היה נורא. אני זוכרת עכשיו שנתן לי יד כדי ללכת איתו. ואני הייתי בכיפאון. לא יכולתי לדבר, לא יכולתי כלום. כמה ימים עד שיכולתי לדבר. אחר כך
בשנת 45 כבר התחילו לדבר שחוזרים לצ'רנוביץ, עוזבים ומתחילים לזוז לכיוון, ומסתבר שהיו ידיעות מן החזית. אנשים ידעו מה שמתרחש, אני לא יודעת איך, אבל אני זוכרת שדיברו על סטלינגרד לפני זה, ודיברו על הכוחות. אנשים ידעו מה הולך, אני לא יודעת איך, אני, תגידי לי מאיפה אני, אבל אני זוכרת שאני זוכרת, בתור ילדה, אני התפללתי שכבר ייגמר, שכבר ידענו שהתפללתי אפילו. אני זוכרת את זה. והתחלנו לזוז. ואבא שלי סיפר שאנחנו עוזבים מחר. אז באו שודדים ושודדו אותנו עוד בדרך לצ'רנוביץ. תדעת לך מה זה? לא היה לנו כלום, אז עוד שודדו אותנו. כשבאנו לצ'רנוביץ, הגענו לבושים בסכין. כי לא היה לנו כבר כלום. והכניסה לעיר צ'רנוביץ לא יכלו לחזור סתם. צ'רנוביץ, כמו שאמרתי לך, הייתה עיר מחוז. ונהרו אליה מכל גם מרוסיה, גם מפולניה, גם כולם רצו מרכז, שיהיה להם איזשהו מרכז. אז כדי לחזור לצ'רנוביץ היית צריך להוכיח שאתה גרת לפני המלחמה בצ'רנוביץ. לא, לא היו להורים שלי שום תעודות, לא נשארו, לקחו להם את הכל, לא היה להם שום פיסת נייר, אבל הם יכלו להטביע על איפה עבדו, איפה גרו וכו'. והייתה איתנו ילדה שהייתה גדולה ממני, אני חושבת, בשנתיים אני חושבת, והייתה יותר גבוהה ממני, ואני הייתי כזו קטנה בציפור. פלוני כזה קטן, וההורים שלה נפטרו, לא היה לה אף אחד, והיא רצתה לחזור לצ'רנוביץ, אבל אף אחד לא רוצה לקחת אותה, וגם כן אפילו ילדים לא נתנו לחזור בלי הורים. אז אמא שלי אמרה לי בגבול שהרוסים בדקו, זה כבר היו הרוסים בצ'רנוביץ, בדקו את התעודות או את ההוכחות שתחקיר איך וכולי. אז אמא שלי אמרה לי, את תרוצי בין האנשים, זה אני זוכרת, תרוצי בין האנשים, והילדה הזאת היותר גדולה היא תהיה כביכול הבת שלנו. את ילדה קטנה, לא שמים לב, ילדה קטנה רצה קטנטונת בין האנשים, היא צמודה למישהו אחר או משהו. ואני רצתי בין האנשים, והיא באה בתור הבת שלהם, הם הכניסו אותה לצ'רנוביץ. אחר כך שבצ'רנוביץ חיפשו, היה לה איזושהי דודה שנשארה בחיים, ומסרנו אותה לדודה. וככה הבאנו את הילדה היתומה הזאת. זה אני זוכרת. והיינו בצ'רנוביץ, אבא שלי התחיל לעבוד, והאימא שלי התחילו לעבוד, והיינו עד שנת 47 או 8, אני לא זוכרת בדיוק תאריכים. ואז התחילו איחוד משפחות, הרוסים נתנו בתקופה הזאת איחוד משפחות. כן, ואני עוד זוכרת דבר אחר. בינתיים אני חליתי, הייתי מאוד חולנית, משהו, כל פעם הייתי במחלה אחרת חולה. ובינתיים היה לי סקרלטינה, זו מחלת ילדים מאוד קשה. ולקחו אותי לבידוד בבית חולים ובית צ'רנוביץ, אחרי מלחמה, כן? ובאו שני רופאים לבקר אותי והביאו לי קלמנטינות. זו הייתה הפעם הראשונה שראיתי קלמנטינות. למה? זו הייתה התקופה שהיה שפע, כי האמריקאים עזרו בפרודוקטים לרוסים,
אז היה אוכל בשפע וכל מיני, ואנחנו באנו מרעב וכל זה, בשבילנו זה היה כמו גן עדן, ושני השלושה תפוזים, קלמנטינות האלה, זה היה משהו שלא מן העולם הזה. וחזרתי אחרי שהייתי באמת בשישה שבועות הייתי מאושפזת, וגם יש לי כאן צמקת שהיה לי סיבוך מסקרלטינה ועשו לי ניתוח בלי הרדמה. ארבעה אנשים הרזיקו אותי ואני פה איזו אינפקציה, דלקת, היא נבלה, דלקת של הבלוטות כנראה. הוציאו לי כאן את הבלוטה ויש לי עדיין צלקת. והייתי מאוד חולה. ואחרי שישה, שמונה שבועות חזרתי הביתה. ועוד לקח לי המון זמן עד שהחלמתי. כי הייתי חלשה במחלה הזאת, שזו מחלה מאוד קשה. והניתוח וכל זה. וככה גם הפסדתי המון לימודים, לא למדתי. אמא שלי הייתה בתפקיד של סגן ראש עיר, ששם העיר מחולקת לרובעים. לכל רובע יש את האחראי שלו. מה הוא עושה? הוא כמו מטפל בכל הבעיות המוניציפליות. החל מנושאי מים וביוב ודיור, אפילו השכרת דירות, כי דירות היה בצורה, היה בכמות מצומצמת מאוד, אז אפילו הדירות היו תחת הפיקוח של האחראי הזה, לכל רובע. והיו הלשנות ושלחו לסיביר, וכמובן שאי אפשר לספק את רצונם של כולם, כאשר יש כל כך דרישה חזקה לדיור, ויש מעט מאוד דירות אחרי ההפצצה ואחרי כל מה שהתחולל בעיר. אז ברור שהיו כאלה שלא היו מרוצים. אז הלשינו שכביכול לוקחים שוחד, שזה, פה, שם, כי אנשים כעסו, לא קיבלו דיור. אז אבא שלי אמר, תשמעי, את יושבת במקום כל כך מסוכן, אני רוצה שאת תעזבי אותו. אנחנו עוזבים פה. אנחנו נוסעים לרומניה. והיה תקופה שנתנו איחוד משפחות מצ'רנוביץ לרומניה. תחשבי על זה, זה היה מסך הברזל, כן? לא נתנו לצאת חופשי. ובינתיים אבא שלי עבד במפעל, שהוא עבד בו גם לפני המלחמה. והרוסים לקחו את המכונות, אני כבר הייתי ילדה יותר גדולה, אני כבר זוכרת את זה, והעבירו לקייב, ואבא שלי נסע לשם, היה שם 8 חודשים בקייב לבד, כמומחה בנושא המפעל הזה, שהקימו אותו המפעל, לקחו, שדדו מה שהיה בצ'רנוביץ, העבירו לרוסיה, לברית המועצות לקייב. ואחר כך הוא חזר, ואמר לאמא, דיברת, אנחנו עוזבים פה, אני מפחד עלייך. והיו אנשים שהולכים לסיביר או לבית צוהר, והיו, אנשים היו נעלמים, כמו שאצל הרוסים היה נהוג. אבל גם הוא היה עובד נדרש ולא יכול. אז אמא הלכה למנהל שלו, כן, ולא רצו לשחרר אותו. איחוד משפחות לא רצו לשחרר אותו. אז אבא שלי אמר, אבל תראה, אשתי עוזבת, אני זוכרת, זה היה אחר כך הפך לבדיחה בבית, והילדה שלי, ואני רוצה להצטרף אליהם, אני לא יכול להישאר. אז הפוליטרוק בבית חרושת אמר לו, מה הבעיה שלך? שאשתך תיסע עם הילדה, תתחתן מרוסקה, אני יודעת עם מישהי שם במפעל, יש בנות יפות, תתחתן איתה, יהיו לך ילדים חדשים, מה אתה צריך את האישה? מה הבעיה שלך? אז אבא שלי לא הגיב. אמא הלכה למנהל של המפעל, נתנה לו שוחד, והוא אמר לו, אתה תבוא למשמרת, במשמרת לילה שאתה עובד,
אירי, זו הבת שלי. כן? יש לה שלושה ילדים כבר. יש לה בן 16. ויש לי גם בן שיש לו שני ילדים גם כן. אחד בן 18 והילדה בת 12. והוא אמר לו, תתייצב למשמרת לילה, שתדפיס כרטיס עבודה ותצא לדרך. וסיכמו, ההורים סיכמו שאמא ואני נצא מוקדם יותר לכיוון הגבול עם תעודות כמובן, ואבא יצטרף למחרת בבוקר ויפגשו בגבול. אבל זה, תשמעי, אי אפשר לדעת שום דבר. ובאמת כך היה, הוא בא למפעל, התפיס כרטיס, כביכול הוא נמצא בעבודה, הרים עם רגליים ונסע, ולקח עגלה, לא יודעת בדיוק עם רכבת, הגיע עד לגבול, ושם הוא פגש אותנו, וכך עברנו את הגבול לרומניה. ואחר כך אני זוכרת שנסענו במסעיות, המון, המון אנשים, במסעיות לכיוון, כי מרומניה במסעית לבוקרשט, לכברת דרך, ולנו בדרך באיזה מקום, הגענו לבוקרשט, לאמא שלי היה אח בבוקרשט, שהיה בכל, בכל התקופה הוא היה בבוקרשט, הוא היה אישיות שם, והוא הלין אותנו, היה לו בית יפה וכולי, ואחר כך שכרנו דירה, ואז תקופה מסוימת גרנו בבוקרשט, עד שבשנת 50, עד שב-40, סוף 49, קיבלנו אישור לעלות לישראל. הוא היה ציוני? הוא היה אוהד מכבי, הוא היה בארגון היהודי, האח שלו, הזה שנעלם בשנת ה-40. היה שחקן כדורגל ידוע במכבי, ומכבי הייתה במקום טוב מאוד, בשנת 29 הייתה אפילו אלופה. ויש לי תמונה של הדוד שלי עם מדים של כדורגלן עם קבוצת הכדורגל, שהם היו אלופים. זה נשאר באיזושהי צורה, אני לא יודעת איך. נשאר בבית, יש לי כמה תמונות, לא הרבה, נשארו כמה תמונות. אולי זה מהדוד, אולי זה מהדוד שלי, אני לא יודעת מאיפה. יש לי כמה תמונות גם של אמא שלי מלפני המלחמה. את רוצה לראות? כן. בואי נעשה הפסקה. אני אעשה לך עוד כוס קפה. אני מספרת לך על ההליכה הזאת הנוראית, כי אני לא יכולתי ללכת, ואבא שלי לקח אותי על הידיים. והוא הלך והלך, ואני הייתי בוכה, ואני רוצה לאכול ורוצה לשתות. ואני דווקא היו תמיד צערות אותי עם אוכל, אבל פה רציתי לאכול ורציתי לשתות, ואני בוכה. ואומרים לי, אין. ותמיד הייתה לי הרגשה הזאת שאין אוכל, אין אוכל. אבל אני זוכרת את זה שההליכה הזאת מטרפת את הדעת של ללכת בשלג שכולם עייפים עד מוות. אני כבר לא יכולתי, היו צריכים לסחוב אותי, פעם אמא סחבה, פעם לרוב אבא שלי סחבה. איך? בידיים או על הגב? על הגב. על הגב, על הכתפיים. וקצת על הידיים ואחר כך על הכתפיים. אז כמו שאמרתי, הגענו לבוקרשט והיינו אצל הדוד, ולאחר תקופה מסוימת קיבלנו אישור לעלות לישראל. הגענו לישראל באונייה. נסענו שני לילות ושלושה ימים באונייה.
את זוכרת לא עיר? כן. אפילו פגשתי שם חברה, שאני חברה איתה עד היום הזה. היינו ביחד על האונייה. מה עשית הרבה? על האונייה הסתובבתי ונורא קינאתי, היה שם קבוצה של ישראלים שכנראה היו מתנועות נוער, שלקחו נוער מרומניה, והם שרו ורקדו ונהייתי ילדה קטנה ועוד לא, והסתכלתי בקנאה איך הם רוקדים, כי הם היו כבר בני 16-17 ואני הייתי קטנה יותר, אז הסתכלתי בקנאה, אני זוכרת את זה שהם רקדו שם ודיברו על ארץ ישראל ועל ישראל ואחר